שירה לכל מי איזי. ששומע את המתיחה, נא לא להיפגע מינית או משהו. זכויות יוצרים לא להעתיק, תודה רבה, בנינג'ה. ביי. שלום ולילה טוב, לאן הגעתי בבקשה? זה לא מי זה, לאן הגעתי? לי קוראים רמי, ואני מדבר מרשת גלגלצ ברדיו. גלגלגלגלצ, גלגלגלצ, גלגלגלצ. לילה טוב, לאן הגעתי בבקשה? גברתי, כבר אמרתי לך, קוראים לי רמי. תראי גברתי, אני דיברתי כבר עם עשרות אנשים היום בלילה. כולם חושבים שזו מתיחה בטלפון, אבל זה לא מתיחה. את יכולה רק להקשיב, לזרום איתי למשך הלילה. יש לי מבצע מאוד פשוט בשבילך. את יכולה להגיד כן, ונמשיך. את יכולה להגיד לא, נסגור את הטלפון, ולילה טוב. מה את אומרת? אוקיי, בסדר. מה השם בבקשה? שהרבה אנשים שומעים אותך ברדיו, שלא יתאכזבו. רבקה. סליחה, אני לא שומע אותך. השם שלך זה רבקה? כן. אוקיי, בסדר, לי קוראים רמי, לילה טוב, נעים מאוד. את יכולה לפתוח את הרדיו אם את לא מאמינה, שידור ישיר, אנשים שומעים אותך ברדיו. אוקיי, אני אסביר לך מה התנאים קצורים. את מקשיבה גברתי? כן. אוקיי, שימי לב. זהו מבצע הלילה. אנחנו פונים לאנשים בשעות הלילה ושואלים אותם מספר שאלות. אם אתם מעוניינים להשתתף במבצע, ואם את מעוניינת, תגידי לי עכשיו. אני שואל אותך מספר שאלות, ואם את עונה נכון, את זוכה בזוג כרטיסי טיסה לאילת. סוף שבוע חלומי ומענה עם ספה והכל. לא מתאכזבים מזה, תאמיני לי. הרבה אנשים זכו בזה הלילה, וזה מבצע חד פעמי, כדאי לך לזרום איתנו. את מעוניינת? סבבה, אוקיי. אוקיי, גלגלגלצ, נתחיל. שאלה ראשונה, את מוכנה? את רוצה לעזר באמא, אבא, סבתא, דודה, בן דוד? מישהו? נו, לא, תודה. בטוחה את מספיק חכמה? נו, כן. כמה IQ יש לך? סתם, בוא נתחיל. אוקיי, שאלה ראשונה. כמה זמן נערכה מלחמת העולם הראשונה? טן, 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 טן. כן, אני איתך? 200 שנה. 200 שנה, זו תשובה. גברתי, האנשים שומעים אותך ברדיו, אני מקווה שלא יצחקו, אבל בבקשה תני לי תשובה אמיתית, כי אני יודע שאת יודעת את התשובה, לומדים איתה בבית ספר. נו, אנחנו חופרים 4 שנים. אוקיי, נעבור לשאלה. את בטוחה? תשובה סופית, אני רואה שאת לא השלטית כל כך. כן? נעבור לשאלה שנייה, את מוכנה? כמה זמן נערכה מלחמת העולם השנייה? בבקשה תשובה רצינית, בלי שטויות, אני מקשיב. 6 שנים. תשובה סופית, את בטוחה? נו, כן. אוקיי. מוכנה נעבור לשאלה שלישית? יאללה, בבקשה. אוקיי, באיזה שנה היטלר עלה לשלטון? טעות שלי, גמגמתי בקטנה. פדיחה. בשידור עכשיו אנשים צוחקים עליי ברשל"טים, לא נורא, אני איתך, תמשיכי. מה אמרת? היטלר, מתי, באיזה שנה היטלר עלה לשלטון? 1900. גלגלגלצ. 1933. סליחה, מה את אומרת? כלום. תני לי תשובה בבקשה. 1000. 1934. סליחה? 1934, נגיד, נו. תשובה סופית, את בטוחה? נו, כן. גלגלגלצ. כן, אני איתך גברתי, נמשיך. אוקיי גברתי, את ענית עכשיו על 3 שאלות. מכיוון שענית עליהן באופן יוצא מן הכלל, וענית על כולם, משמע שאת יכולה לקבל עוד שאלה אחת ולזכות בעוד זוג כרטיסים, וככה זה אומר 4 כרטיסים לאילת. את מעוניינת לעבור לשאלה המכריעה והאחרונה? יאללה, כן. אוקיי, נעבור. שאלה אחרונה וקשה. כמה זמן נערכה מלחמת 6 הימים? 6 ימים. תשובה סופית? כן. את לא רוצה לעזר באמא, אבא, סבתא, בן דודה, דודה, בן דודה, אחות, אחים? גלגלגלצ. תשובה סופית? לא, כן. בבקשה. אוקיי, מה השם המלא בבקשה? אמרנו שקוראים לך שמרית? לא, סליחה, מה השם? רבקה מיכאלי. רבקה מיכאל. רציתי להגיד לך תודה רבה שעזרת לי בשיעורי הבית. לילה טוב, שימי דלק מתחת לכרית שיהיה לך חלומות פז. תודה.